הוא מופיע מגיל 9 ולאחרונה הופיע ביום הולדת של הנסיך בארמון המלך באיחוד האמירויות. אנחנו אומרים שלום למנטליסט רון לופטין, שלום. היי. קודם כל, איך היה? מדהים. למה לא הבאת שום דבר? שוקולדי, משהו? אני נוסע לשם עוד מעט, חוזר לבקר, אז אני אביא לך. הבנתי, בסדר גמור. בקשרים טובים עם הנסיך. איך זה להיפגש עם נסיך? מה הפרוצדורה? קודם כל, יש פרוצדורה, מסתבר, יש משרד שתיווך את כל הדבר הזה פה בישראל. הוזמנתי, קיבלתי טלפון יום אחד, היי, שלום, הנסיך מראס אל חיים, איזה שם האמירות, שהוא ראש העצר שלה, הנסיך, רואה את הסרטונים שלך ביוטיוב, הוא מאוד אוהב את מה שאתה עושה, והוא רוצה שתבוא להופיע ביום הולדת שלו. אז ככה עמדתי עם עצמי כמה רגעים בחדר והייתי די בהלם, לא ידעתי אם עובדים עליי או שזה ברצינות, אבל זה היה מאוד ברצינות. הוזמנתי, טיסו אותי, מחלקה ראשונה, כל הפינוקים, מלון 7 כוכבים, זה באמת היה האירוח והכבוד לאורחים שם, הוא אחד הדברים הכי באמת, אפשר באמת ללמוד מזה ורק להעריך את זה, אבל זה באמת היה מדהים. והוזמנתי, הוא כל כך נהנה במפגש הראשון, בהופעה הראשונה, שהיא התקיימה במהלך היום, זה היה די מצומצם, שהוא הזמין אותי שוב בערב, כבר חזרתי למלון, שלחו לי שוב את המכונית, חזרתי לארמון, הוא הזמין עוד כמה חברים, הם לא ידעו מילה באנגלית, הם היו כולם דוברי ערבית, אבל עשיתי את ההופעה, והוא קצת תרגם להם, וצחקו וזה, והיה נחמד, אז היה אפילו שידור חוזר באותו יום פעם שנייה, ומאז אני בקשר איתו, כן. כן? אתה בקשר? כן, כן, בוואטסאפים, אני שואל, זה אומר, קודם כל הוא מאוד מאוד אוהב את ישראל, הוא מצהיר על זה ואומר את זה, הרי הוא ה-king to be, הוא המלך, הוא הסימבה. הוא הנסיך? הוא הנסיך, כן. הוא מאוד מאוד נחמד, הוא בחור צעיר, הוא משכיל מאוד, הוא בוגר UCLA וזה, אז הוא בחור שבאמת רואה כנראה גם את ההמשך של היחסים עם ישראל ואת הקרבה ואת הקשר, ועושה הרבה, לא רק עסקים, גם ביזנס וגם פלז'ר עם ישראל. בלי שום קשר הוא חובב אומנות ותרבות, ולכן הוא גם אוהב את הז'אנר הזה של קסמים וטלפתיה. רצה לראות מקרוב אם מה שאני עושה בטלוויזיה או ביוטיוב הוא אמיתי ולא פייק. אבל בלי שום קשר לזה, אנחנו, אתה יודע, פחות או יותר באותו גיל, הוא קצת יותר צעיר ממני. כאילו בוואטסאפ אתה כותב, בוואטסאפ היה לו יום הולדת לפני שבוע, כן, אומרים לו, His Highness. His Highness, זה לא, כי אצלנו בעברית זה, מה קורה, נסיך? עכשיו רמדאן, כותבים לו רמדאן כרים, זה ככה גילוני, זה, עכשיו אני נוסע עם המשפחה, הוא מארח, הוא הזמין אותנו ומארח, ובאמת זה כיף. וקדים קידה, כמו ש... לא, אני לא ידעתי, כן, לא קדים קידה. אני כן יכול להגיד לך, זה סיפור מאוד מצחיק. כשהייתי בפעם הראשונה, כשהגעתי לשם, עד שהוא נכנס, היה כמה דקות, כל רגע ניגשים משרתים ומגישים תמרים ודברים ואוכל וכיבודים. ואז שהנסיך עצמו נמצא בחדר, בכל פעם שנכנס איזה משרת או מלצר, לא יודע איך לקרוא לזה, ומגיש איזשהו דבר מתיקה, הוא לא מסתובב והולך, הוא הולך ברוורס. הוא הולך אחורה, כמעין, ואני הסתכלתי על זה פעם ראשונה קצת מוזר, ורק אחר כך הבנתי, גם לא העזתי לשאול, כן? רק אחר כך הבנתי שבעצם זה מעין כבוד. הוא רוצה להפנות לך גב. לא להפנות את הגב, לא לי, לראש העצר. טוב, תשמע, אתה כאן איתנו. אני כאן. כבר הסיבוב ההוא. אתה שאלת, לירון. אתה צודק. אני פה בישראל.